לא, אני בסדר. מי, אפילו מי אני יכול למד אותך? לא, אני לא חושבת. אני גם לא חושב. גילי, את עושה על הגן. שירי. יפה מאוד. תודה. אני רוצה לקדם אותך עם שירי. מה אתה עושה? מה אתה מפגר? חן ושי לא מאמינות שאני עשיתי את העוגה. כן. למה להעלב? רגע. תודה רבה. גל, תחטוף מכות. זה העוגה שהזמנתי? יפה מאוד. בוא נראה מי נשבע ראשון אחי. ככה בתוך הלבן שלנו דרך העדשה. נשמחת. מה? אורי, אל תחד מסחרים. תראי, מה נשאר מציב? בטוח? זה יותר טוב. אז זה אצלי זמר? חליטה? יש לך אבל של הפרש? ירו, כן? נדע. לחי. מיקי. מה? בוא. זה. יותר מדי מהר אתה רק. לא. אני צריך, כאילו מהרגע שמתקשרים אליי, אני צריך לקבל את ההודעה תוך 4 שעות. בסדר, אבל להגיע, תובר פחות, לא? לא יודע. זה 12, לא, בואי נקשיב.
אני פה כמו הצעה מצטערת. בזמן... זה לא של חמור ולא חזור. זה גם... זה בחוץ זה גם מתיישן. שלום מקי. שלום שלום. Papa? פה. אז זה נותן כל השעה. מה? לא, אם אתה מתחיל עם... אל תלחץ, לא צריך ללחץ, לא זה, מה תשחק? אבל שמני... אבי מדי. טוב. זאת לא הלכנו מסתם, אתה מלב? לא הלכנו מסתם. כן, למה? הוא לא רוצה, אמרתי לו ללכת. אני הולכת, אתה תחד ברופא. כן, צריך לשים אותה על ארגז. זהו, רגע. לא, שירי. בנות בגיל בת שנים, בנות בגיל בת שנים, ג' בנים, מקבלות עליהם בלית ברירה, ולפעמים מתוך בחירה, בקבוץ באחריות שהולכות יד ביד והולכות, לעתים פה ושם בדרך מקבלים גם חמודות. אני מקווה יחד עם בני משפחתי שיהיה לא מדי קשה להתמודד איתי, שידע לכבד את הזולת ולחלוק עם חברים, לשמור על האופציה לעשות חשבון ההורים. שיקח עליהם משימה, עמודה אותה עד יום, אפילו אם יש בזה קושי לשתבל מכל מקום. מההתחלה. לא. שומעים באוזניים. שקט בקהל. כמה מילים. אחרי גילי ואבי ומיקי ורוני, אבל לפני אורי, סוף ביום בהיר אחד הגיע תורי. על החי אתם יודעים אולי. גילי בווינגט וניר כבר חילץ, אבי עם טלי יהיה מהנדל. מיקי שנה כבר חייל בצבא, ורוני עם ירון בשנת חובה. אורי בן 10 ספורטאי אמיתי, אבל מה שחשוב שתכירו אותו. מכל האחים אני המיוחדת, כי הרי לכבודי חוגגים יום הולדת, אבל האמת היא שיש בתכונות שבתוך כל אחד מהחי גם תמונות. לפעמים אני כמו גילי, לפעמים דומה לאבי, מזכירה אולי את מיקי וקשורה מאוד לרוני, רק במריבות עם אורי מתגלה השוני, אבל אמא אז אומרת שהוא בדיוק כמונו. גילי ואני. עכשיו עשינו השוואה עם כל אחד, אז יש הרבה. אתם פה. גילי מאבי גדולה בשנה, אני מאורי גדולה בשנתיים. ואל יקטן בעיניכם ההפרש, במריבות יש לו ערך בינתיים. כמו גילי, איני מוותרת על שום אימון גלגליות, כמו סתם מדריכה מאמנת בתוכניתי להיות. אני אוהבת להחליק על הקרח ולגלוש בחרמון, עם גילי וניר זה כיף והמון. להבדיל מגילי, אני גם נהנית לגלוש באינטרנט ולשתף. עובדה נוספת הקושרת את שם הלכתפות, שמוצאות אנחנו פרנסה משמרטפות. מזה שנתיים אני שומרת על ילד נהדר, מתוק חכם ומשגע שקוראים לו בר. שלא כמו אצל גילי, אבא את כספי לבנק לוקח, ככה הוא אומר, הכסף אינו בורר. בקיצור, למרות שיש תריסה שנים בינינו, יש דמיון, יעיד גם ניר האהוב על שתינו.
אבי ואני. אומרים שלאבי אני דומה חיצונית, בצבעים, בגוף, בהליכה כוחתנית. אך ישנם עוד דברים המחזקים את הדמיון, כמו אהבתנו לאתלטיקה באצטדיון. אבי התבלט בריצת משוכות, ואני מצליחה בריצות ממושכות. באימונים אני משקיעה ואף משתתפת, יש לי כמה מדליות ומוצלחות לתפארת. אצל אבי החדר תמיד מסודר, אין לו אפילו דף אחד מיותר. ואצלי תתפלאו, גם כן בחדר, ישלוט מעכשיו מהמופת של הסדר. אני כמו אבי מתמטיקה אוהבת, ויותר קל מכתיבה, כך אני חושבת. אתה רושם תרגיל, מחשב ופותר, ולא רוכן מעל מחברת שעתיים או יותר. מיקי ואני. ביני לבין מיקי הדמיון די קלוש. הוא עטוז קנקן ובג'ינג'ים חבוש. לי יש קוקו ולפעמים צומות אפשר, ומיקי עוד שנתיים חייב בשיער קצר. הוא כבר שנה חייל בצבא, ואני בתחילת דרכי בחטיבה. אבל כשאנחנו על רולר ברחבה, מיד רואים שלשנינו אותה אהבה. נכון, הוא ברמפות שולט מימי נעורים, אך גם אני בזכות מי מקונטנט פערים. לא סיפרתי לכם על אהבתי לכדורסל. התאמנתי ביישוב ולא ביישתי את הפירמה בכלל. וגם מיקי בחופשותיו, כשהחברים נמצאים, מארגן את כולם למשחק רעים. מחשב אני אוהבת, אבל מיקי קנות. קוראים לזה פריק, הוא מפרק אותו עמוק. בקשו את הגיטרה בהנאה מחבק, גם לי משום מה לנגן מתחשק. רוני ואני. אם היינו נותנים לי לבחור מי עוד תהיה אחותי, הייתי בוחרת ברוני שתמיד תהיה איתי. נכון, היא סיימה בגרויות ויש לה את ירון, אבל יודעת לראות לי מה ללבוש מן הארון. סבלנותה עליי גדלה עם השנים, וכשתהיה בשנת שירות תחזר איתם בפנים. רוני על גיטרה אוהבת לנגן, לכן גם אני אנסה בעיניי זה מוצחן. כל בגד שרוני עליו מתקדרת, אני לה תמיד בצריכה עוזרת. יש לי מדף רחב ידיים, הצדדים מונחים שם עד לב השמיים. רוני ואני מתמודדות משחקות ביפים ואמיתים במופתע או על הסופות. ואם יפלי לה איזה פרק החמיצה, אני מספרת לה על זו שהרביצה, על זו שהלחיצה וגם שהשוויצה, על זו שישנה ועל זו שהקיצה. אני גם משאילה לרוני את כל תכשיטיי, בסוף אני מוצאת אותם, תלוי מתי. רק משהו אחד נראה לי מוגזם, שיחותיה בטלפון מעלה את רוגזם, של אבא ואמא הבנקומטים שצריכים לממן לה המון פצפוצים. תמיד כשאני צריכה לדבר, הקו תפוס חצי שעה ויותר. כשאני מתקשרת בטלפון לחברה, השיחה שלנו מאוד קצרה. בואי אליי, נפגש בברכה, היום יש לי חוג, מחר בשמחה. אולי כשאגדל ישתנו פני דברים, והדיבור הקטן יפתח במחלות. אבל אז זה לא יפריע לאחים אחרים, כי רק אני ואורי נגעו עם אורי. אורי ואני. מאורי אני גדולה כמעט בשנתיים. כשנגדל אולי לא נריב. גם גילי ואבי יזברו בינתיים. מיקי עם רוני היה עדין. אורי כמו מיקי יצא מניקד, ולי יש אולי רק נמש אחד. אך שנינו לאבי דומים בגוונים, ורק רוני יצא בצבעים קצת שונים. כבר הבנתם שלפעמים אנחנו כשני חתולים, סורטים ומורטים, בועטים ומשתוללים, לפעמים מייללים כשני שתים, אומרים זה לזה דברים דתיים ומאוד מתקוטטים. אבל כשהשר נרגע ושכחו הרוחות, אנחנו נצא מלחמת אח ואחות. צוחקים על צופות מתגלגלים, משחקים בסלון בכדור למרות ידיעת האיסור, כאילו לא הייתה מלחמה והכל בסדר גמור. אורי ואני נוהגים להשתתף כמעט באותם חוגים. באתלטיקה קלה, אמא לקבוצה ומובילה. טניס משחקים ביישוב, לדעת אמא זה חשוב. שחייה, שיפור סגנון, אמא אומרת שזה מוסיף המון, ואמרה על כדורסל שזה משחק יצא מהכלל. רק אבא טוען שישנה פרסמה, וילד צריך לישון כשליש היממה, ולקום בבוקר בחדווה ובנחת, ללקוט מאמש מסודר וההסעה אינה בורחת. ואצלנו חבלת, כשהערב על החוגים ירד, מעיפים השיעורים והופכים לנטרל. וכך קורה שלעיתים, כדי למנוע מהמורה ביוס, מכינים את השיעורים בסבתא באוטובוס. ולמחרת בצהריים אנחנו מוכנים לרדת בשמחה עם אמא ללימוד.